שלום, אנחנו נעבור על כל הגמרות שלמדנו לבחינה הזאת. קודם כל תזכרו שאנחנו לומדים מסכת יומא, זה השם של המסכת, הספר שאנחנו לומדים. פרק שמיני זה מספר הפרק, the number. יום הכיפורים זה שם הפרק, because that's the first two words בפרק. למדנו דף עין ד' עמוד א' בהתחלה, אחר כך עין ו' עמוד א', הגמרא על המן, ואז למדנו עין זין עמוד ב' בקשר לרחיצה. So three topics. אוקיי, בואו נתחיל מההתחלה. למדנו גופה זה כשמעיינים, we're delving deeply במה שכבר למדנו, וכבר למדנו שיש מחלוקת בקשר לחצי שיעור. Now, חצי שיעור זה לא ממש חצי, half, אלא פחות מהשיעור. השיעור, כמו שלמדנו במשנה, זה מלוא לוגמיו בשתייה, ככותבת הגסה באכילה. זה ביום כיפור. באיסורים אחרים, like חלב, which we're about to learn, זה כזית. אז הכזית, the size of olive, זה השיעור לחלב ולחזיר ודברים אחרים. ביום כיפור אמרתי את השיעור. חצי שיעור זה פחות מכזית. let's say זה וזה, שניהם חצי שיעור. גופה, חצי שיעור, רבי יוחנן אמר אסור מן התורה, אסור מן התורה לאכול חצי שיעור, ריש לקיש אומר מותר מן התורה. לא, הוא אומר מותר לאכול חצי שיעור ביום כיפור, אבל זה, הוא אומר בסוף זה מותר מן התורה, אבל זה אסור מדרבנן. עכשיו אנחנו נראה מה הסיבות שלהם, מה הטעמים שלהם. מדוע רבי יוחנן אומר שאסור מן התורה? כיוון דחזי ראוי, it's possible, it's worthy, להצטרופי, לצרף חצי שיעור עם עוד חצי שיעור, ואז יהיה כזית. ואם יהיה לי כזית, אז אני חייב עונש. בחלב אני חייב כרת. אוקיי, בחזיר אני חייב משהו אחר. אבל אני חייב עונש כשאני אוכל כזית. So, אם חצי זית ועוד חצי זית זה חייב עונש, אז בוודאי איסור כאכיל, בוודאי שהוא אוכל איסור אפילו בחצי שיעור. כמו שלמדנו דבר מסוכן כמו רעל, כמו פויזן, כמו סיגריה, שזה סכנה לגוף, אפילו סיגריה אחת יכולה להיות סכנה, אף על פי שהוא לא ימות מזה. אפילו קצת מרעל, קצת פויזן יכול להיות מסוכן לגוף, dangerous, אף על פי שזה לא יהרוג אותך. אוקיי, כיוון זה חזי לצרופי, אפשר לצרף, להוסיף חצי ועוד חצי, אז כמובן אפילו חצי זה אסור. ריש לקיש אומר מותר מן התורה. לא, הוא חושב שזה מותר לאכול חצי כזית של חלב, כי התורה אומרת אסור לאכול. אכילה, אמר רחמנה, אסור לאכול. וכשאני אוכל חצי זית, זה לא נקרא אכילה, זה נקרא חטיף, זה נקרא סנאק, וזה לא אכילה. אכילה, אמר רחמנה, ולקה, ואין אכילה פה. אם אני אוכל חצי זית, זה לא נקרא אכילה. שואל רב יוחנן על ריש לקיש, איטיבי. Now, איטיבי זה מילה שמביא ברייתא, ברייתא זה מזמן המשנה, וזה חכמי המשנה, זה מהתנאים, ואם התנאים אומרים שדבר אסור מן התורה, ריש לקיש לא יכול להגיד שזה מותר מן התורה, כי ריש לקיש הוא רק אמורה. אמורה לא הולך נגד תנא, הגמרא לא הולכת נגד המשנה או הברייתא. אז כתוב פה איטיבי. איטיבי רבי יוחנן ריש לקיש. מה כתוב בברייתא? What's in the quotes? מפה עד לפה. זה הברייתא. מאין עד חלב. מה כתוב בברייתא? אין לי אלא כל שישנו בעונש, ישנו באזהרה. אני רק יודע שאם אני חייב עונש, זה בוודאי אסור. אבל קוי וחצי שיעור, הואיל ואינו בעונש, כיוון שקוי, שזה ספק בהמה, ספק חיה, קוי
לא מקבלים עונש, כי זה ספק, אי אפשר לתת עונש אם אני לא בטוח שאני עושה עבירה. אז הייתי חושב, יכול אינו באזהרה, הייתי חושב שאולי זה לא אסור, אזהרה זה warning, כשהתורה נותנת אזהרה זה איסור בתורה, וגם חצי שיעור אותו דבר, חצי שיעור אין בו עונש, אולי אין בו אזהרה, אולי אין בו איסור. So once again, עונש זה כשחייבים לקבל כרת, או you're liable, you're guilty, ולכן מקבלים עונש. אזהרה זה האיסור בתורה. תלמוד לומר, הפסוק מלמד אותי כל חלב. מהמילה כל, אני לומד שתמיד יש איסור חלב. כל חלב אסור לאכול, כמו שכתוב בפסוק. כל חלב שור כסף העז לא תאכלו. כל חלב. חלב, once again, זה השומן שאסור בבהמה. הקצב, הבוטשר, מוריד את זה, ואני לא רואה את זה. זה רק אסור משור כסף ועז, רק מדמסטיקטד בהמות, רק מבהמה, ולא מחיה כמו צבי, ודברים דומים לזה. אז אומרת הברייתא, מהמילה כל חלב, אני לומד שאפילו קצת מחלב אסור, אוקיי? אפילו חצי שיעור. זה נשמע נגד ריש לקיש. רבי יוחנן שואל נגד ריש לקיש. רבי יוחנן אומר, that's a proof to me. זה ראיה לי, כי כתוב כל חלב, אפילו חצי שיעור כתוב בברייתא. זה אסור, אף על פי שאין עונש. אומר ריש לקיש, זה לא שאלה. כשכתוב כל חלב, לא לומדים את זה מהפסוק, זה לא איסור דאורייתא, זה לא אסור מן התורה, זה רק אסור מדרבנן. וקרא, והפסוק הוא אסמכתא בעלמא, הפסוק הוא רק רמז מן התורה לדין דרבנן. אז יש לנו מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש, רבי יוחנן אומר אסור מן התורה, ריש לקיש אומר מותר מן התורה, והסיבה שלו, כיוון דחזי להצטרופי, אפשר לחבר, put together, חצי שיעור עם עוד חצי שיעור ויהיה עונש. אם זה נכון, אז ודאי חצי שיעור זה צריך להיות אסור, עם חצי ועוד חצי יש עונש. אומר ריש לקיש, לא, כתוב לא תאכלו, וזה תאכילה, זה כזית. אם אני לא אוכל השיעור, אני אוכל חצי שיעור, זה לא נקרא אכילה, זה נקרא חטיף או רסנק. שאלנו קושיה מהברייתא, שאלה קשה מהברייתא נגד ריש לקיש, כי כתוב כל חלב, sounds like שזה דאורייתא, אומר ריש לקיש, לא, זה לא דרשה רגילה, לא לומדים את זה מהפסוק, אלא זה רק אסמכתא רמז מן התורה לדין דרבנן. כמו שאמרתי, קוי זה ספק בהמה, ספק חיה, like a buffalo, לא יודעים אם זה domesticated בהמה, או שזה חיה וזה לא domesticated, אוקיי? וגם קוי וחצי שיעור לא חייבים עונש. בדף עין ו' למדנו את הגמרא, ששאלו תלמידיו את רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה לא ירד להם לישראל מן פעם אחת בשנה? למה המן ירד כל יום ולא ירד רק פעם אחת בשנה? אמר להם, רבי שמעון בר יוחאי אומר, אמשול לכם משל, אני אתן לכם סיפור שיסביר לנו את הסיפור שלנו, הסיפור של המן. למה הדבר דומה? למה זה דומה, similar? למלך בשר ודם שיש לו בן אחד. פסק לו מזונותיו, הוא נתן לו אוכל מזונות פעם אחת בשנה. נתן לו את כל האוכל לשנה שלמה, ולא היה מקביל פני אביו אלא פעם אחת בשנה. זה בעיה, כי הבן לא בא לבקר, to visit, את האבא אלא פעם אחת בשנה. What do I need him for? הוא נתן לי את כל האוכל, אז אני לא בא אליו. אז המלך כעס, אז עמד ופסק מזונותיו בכל יום. אמר המלך, you know what? אני אתן לך רק אוכל לכל יום, וזהו. והיה מקביל פני אביו כל יום. אז המלך ראה את הבן שלו כל יום, כי הבן צריך לבוא כל יום, ולהגיד, היי אבא, תן לי אוכל בבקשה. אז הוא מדבר עם האבא כל יום.
אף ישראל, אותו דבר במן. בני ישראל הם כמו הבן, השם הוא כמו המלך, actually, הוא באמת המלך, המלך עם ה' הידיעה, מי שיש לו 4 ו5 בנים, ישראלים במדבר, שיש לו הרבה ילדים, היה דואג, היה worried, ואומר, שמא לא ירד מן, מחר, מה יקרה? אז הוא מפחד, הוא דואג. נמצאו כולם מתים ברעב, כולנו נמות ברעב. אז מה הם עשו? נמצאו כולם מכוונים את ליבם לאביהם שבשמיים. אז כולם מתפללים אל השם, מכוונים את ליבם, יש להם כוונה להשם, אומרים להשם, היי השם, תביא לי בבקשה מן מחר, אני דואג, אני מפחד. זה סיבה אחת. דבר אחר, שהיו אוכלים אותה כשהוא חם, כדי שיהיה טרי, fresh וחם כל יום, הם מקבלים את המן. דבר אחר, could you believe it? לקחת את כל המן לכל השנה, זה המון לשאת מסוי הדרך, they'd have to carry את כל הזמן, וזה לא טוב. למדנו גם כן את הקטע הזה לפני סוכות מדברים פרק ח', שהשם אומר, אל תשכחו שבארץ ישראל, כשנכנסים לארץ ישראל, אז אני אבנה בית טוב, ואני אוכל את כל התבואה שלי, ויש לי בקר וצאן, יש לי כל כך הרבה כסף, ורם לבביך, I'm going to feel high, I'm going to feel haughty, I'm going to feel full of myself. ושכחת את אדוני אלוהיך, המוציאך מארץ מצרים, מבית עבדים, ואולי תשכח את השם, שהשם עוזר לך תמיד, כי מי נותן לי כסף? אני עובד בשביל כסף, אז יש לי אוכל כדי לאכול, ואני לא מקבל שום דבר מהשם. אני בונה בית טוב, כל הבתים שלנו הם כל כך טובים, יש לנו גג שמגן עלינו, it protects us. Why do we have to think about God? השם אומר, במדבר זה היה קל לזכור את השם, אבל בחוץ מהמדבר יש לנו את הכל, ואולי נשכח את השם, ונגיד, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אני אחשוב, I did everything, I got myself everything, ואני לא צריך את השם. No. כשנכנסים לארץ ישראל, והיום גם כן, בארצות הברית צריכים לזכור וזכרת, כי השם אלוקיך הוא נתן לך כוח לעשות חיל. נכון, you make a lot of money, חיל, אבל מי נותן לך את הכוח ללכת לעבודה? Maybe I get sick, ואני לא יכול ללכת לעבודה. מי נותן לי כוח? השם. אז גם היום צריכים להתפלל להשם, לכסף, לעבודה, לכל דבר שיש לנו, לבתים טובים. וזה הסיבה שאנחנו נכנסים לסוכה פעם אחת בשנה, כדי שנזכור, really תמיד אנחנו גרים בסוכה, all the time. It doesn't look like a סוכה, אני בניתי את זה, אבל באמת השם מגן עלינו היום, כמו שהוא הגן, protects us במדבר. היום זה כמו המדבר. הדבר האחרון שלמדנו, זה היה העניין של איסור רחיצה ואיסור שיחה. רחיצה זה שאני רוחץ את כל הגוף, אבל כתוב פה תנו רבנן, למדנו בברייתא, ותמיד כשיש תנו רבנן, למדנו בברייתא, למדו חכמים בברייתא בזמן התנאים, וזה תמיד נתחיל נושא חדש, אוקיי? אז למדנו תנו רבנן, אסור לרחוץ ביום הכיפורים, מקצת גופו, קצת, רק חלק קטן מהגוף, אפילו אצבע אסור לרחוץ, ככל הגוף, כמו שאסור לרחוץ את כל הגוף, להתקלח, to take a shower, אסור גם לרחוץ אפילו את האצבע. אבל אם היה מלוכלך בטיט ובצואה, אם יש לי mud, טיט על הידיים, או צואה חס ושלום דודו, או פופ ביד, רוחץ כדרכו, מותר לרחוץ אפילו עם סבון, כדרך הרגיל, ואינו חושש, don't worry. אשר אולי תעשה עבירה. זה לא עבירה. אותו דבר בשיחה. שיחה זה עם שמן, אני שם שמן על הגוף, רחיצה זה עם מים, but they're very similar. אסור לסוך ביום כיפור, לשים שמן על הגוף, מקצת גופו ככל גופו. גם אסור לשים את זה על כל הגוף, וגם אסור לשים את זה אפילו על אצבע, מקצת גופו, קצת מהגוף. ואם היה חולה, או שהיו חטטים בראשו, אם הוא חולה, או שיש לו פימפלס על הגוף, שח כדרכו ואינו חושש, מותר לעשות שיחה
Velo choshesh, don't worry about the avera. דבר אחר שלמדנו זה מהשולחן ערוך, שהסיבה שמותר לרחוץ כשיש טיט או צואה על הגוף, זה בגלל שלא אסרו אלא רחיצה של תענוג, זה רק אסור לרחוץ כשיש pleasure, כשיש תענוג, הנאה מהרחיצה, כי זה נגד, it's against, ועיניתם את נפשותיכם. Very quickly, כשל website הזה, shas, shas.alhatorah.org, and you click here, lemala, and you go to Yoma, and you go to the proper daf, you'll see the Steinsaltz, and Steinsaltz in English will also help you.